ראשית אני רוצה לברך את כל השרים ואת חברנו גדעון סער שהצטרף אלינו. אנחנו עומדים בפני אתגרים גדולים, אנחנו עומדים בהם יחד, ואנחנו עושים את העבודה שעם ישראל והדורות של עם ישראל מצפים מאיתנו שנעשה. ערב ראש השנה תשפ"ה, אנחנו בימים גורליים. אלה ימים של הישגים היסטוריים, אבל גם ימים של אתגרים גדולים שעדיין לפנינו. אני מבקש לברך את מפקדנו וחיילינו בצבא ההגנה לישראל ובכל זרועות הביטחון, שמפליאים להכות באויבינו וזוקפים את קומתו של עמנו. אני מבקש לחזק את חיילינו הגיבורים בסדיר ובמילואים, בזמן שאנחנו נחגוג את ראש השנה שבא עלינו לטובה. הם ימשיכו להגן על ארצנו באותה מסירות, באותה הקרבה, באותה גבורה שהם גילו לכל אורך השנה האחרונה. אני מבקש לחזק את משפחות הנופלים, הנופלים שבזכותם אנחנו חיים כאן. אני שולח מכאן איחולי החלמה שלמה ומהירה לכל הפצועים היקרים במערכה. אני מבקש לחזק את משפחות החטופים היקרים, היקרות, חטופינו, שהם תמיד בראש מעיינינו, ולא נשקוט עד שנחזיר את כולם. ובסוף אני רוצה להודות לכלל אזרחי ישראל, לנשות אנשי המילואים, לאבות, לאימהות של לוחמינו, לילדים, על העמידה האיתנה במשך תקופה כל כך ארוכה. אנחנו במלחמה על עצם קיומנו. נאחד כוחות, נלך יד ביד, ננצח את אויבינו. כי עם כלביא יקום, ונצח ישראל לא ישקר. תכלה שנה וקללותיה, ובעזרת השם, תחל שנה וברכותיה. שנה טובה וחג שמח לכולכם. אמן.